אסף ליברמן, סטודנט ממכללת תל חי, שנדרס למוות בסוף השבוע בצומת מחניים במהלך אליפות הטרמפיסטים השנתית, הובא היום למנוחות. הכתבה של אביב עזוז. אל ינום שומרך. כך הסתיימה לאליפות הטרמפים של הסטודנטים ממכללת תל חי. יום שישי, 10 בבוקר, והמתחרים נאספים בצומת מחניים בגליל העליון. רגע לפני שהם יוצאים לדרך, תושב קצרין, החשוד כי נהג תחת השפעת אלכוהול, דרס למוות את אסף ליברמן ופצע את חברתו לתחרות, אפרת ורדי. הוא נסע ימינה, שמאלה, כל הכביש, כל הנסיעה שלו הוא זגזג, שמאלה וימינה. מפה עלה להי תנועה, עלה להי תנועה, המשיך לכיוון השני, היה פה שלד ושני אנשים, משך את השלד ושני אנשים לפה וזרק אותם באוויר לפה. עשרות סטודנטים, מרצים ועובדי מכללה עמומים יצאו הבוקר למסע הלוויה בבית העלמין בנס ציונה. את האלם שלהם הם לא הצליחו להביע במילים. אף אחד לא ציפה, זה... זה משהו שיקה בהלם את כל המשפחה כמובן, ו... זה הדבר האחרון שאפשר היה לחשוב עליו. זה, אני מניח שזה עדיין עוד לא נתפס, עוד לא, חלקנו עוד לא מעכלים. הסימון ייפול. כרגע זה משהו שהוא בלתי נתפס כרגע. בדיוק אתמול אמרנו שהיתרון שלנו זה גם החיסרון שלנו. אנחנו מרגישים ביחד ולכן נוסעים ביחד, ואת הכאב מרגישים ביחד וגם עוזרים אחד לשני. אסף, זיכרונו לברכה, בן 25 במותו, יוצא יחידה 669 בצהל, סיים השנה את לימודיו במסלול לעבודה סוציאלית במכללת תל חי. הוא היה אמור לקבל בחודש הבא את התואר האקדמי. קשה להבין. אסור לשאול שאלות כמו למה. כי אין להם תשובה. מבית החולים רמב"ם מעדכנים כי הפצועה הנוספת באירוע שאיבדה הרבה דם, נותחה ויצאה מכלל סכנה. מחר היא תעבור למחלקה הכירורגית להמשך טיפול.